שלום. אורות הקודש בית שין יוד חית. גבורת הקודש. למה גבורת הקודש? כי אנשים חושבים שהקודש הוא חלש, הוא מסכן. החול הוא מלא עוז, הוא גבורה. והקודש הוא חלש. הדתיים, הרבנים, אנשים חלשושים. ככה בעיני הבריות. אבל זה לא נכון. הקודש הוא מלא עוז וגבורה. מה שצריך בירור. החול עסוק בבניינו של עולם, בכלכלה, בביטחון, בחברתיות, בסוציאליזם, גם במחשבות אמיצות, פילוסופיות. הדתיים הם כאלה. אם זה חנונים. זה לא נכון. זה לא נכון. אז תסתכל מה שקורה. זה לא נכון בעיקרון. ובמציאות? במציאות זה יותר מורכב. טוב. מה שאין הצדיקים אותו הרי הלב שבעולם מכירים יפה את התפקידים שהעולם הגשמי. אנחנו מודים. יש צדיקים. ותוארי הלב שבעולם, הם לא מבינים מה קורה במציאות. הם מרחפים. הם מנותקים. המשטרה עשתה תרגיל ירי באוויר, נפלו שלושה צדיקים. כי הם מרחפים. זה נכון. הוא מודה, הוא מודה. הם לא מכירים תפקידים של עולם הגשמי. לא יודעים מה קורה במציאות. הבוקר נתתי שיעור. התווכחו איתי. אמרו לי שמיטה. הרב קוק, שמיטה יותר מכירה. אבל אולי בימינו לא צריך יותר מכירה. מה זה לא צריך יותר מכירה? אתה תהרוס את החקלאות הישראלית. למה תהרוס? הקדוש ברוך הוא יעזור. אני אקרא לך מה יעזור. אבל כתוב וציוויתי, מה אני עושה כשזה מדאורייתא? זה שלוש שנים? אולי אפשר לארגן, מה אפשר לארגן? הכלכלה, יש לה חוקים הכלכלה. חושבים שכלכלה זה אפשר ככה, אפשר ככה. זה לא נכון. יש חוקים לכלכלה, קשה לדעת, קשה להבין, יש ויכוחים, זה לא חוקים ברורים כמו חוקי הטבע ופיזיקה, אבל יש חוקים בכלכלה. התווכחתי. אחר כך אומר הרב אגר, החרדים שטוענים שהם שומרים שמיטה, וברוך השם יש יבול, זה לא נכון. הם לא עוסקים בחקלאות. חרדים בקושי עוסקים בחקלאות. הם עושים, ודאי הם קונים תוצרת חקלאית. זה ודאי. אבל כמה חרדים יש להם שדות בקושי? נכון.
אז יש להם קרנות, קרנות, קרנות שעוזרים להם. אז יש נס. אז למה התווכחתם איתי? למה לא אמרת קודם? לא, הוא רצה לראות אם אני יודע להסתדר לבד. טוב. אז לפעמים הצדיקים, הם לא מכירים את המציאות, לא יודעים מה שקורה. לא מבינים מה זה כלכלה, לא מבינים מה זה רפואה, לא מבינים מה זה צבא. למה? על ידי התעלותה, על ידי התעלותות שלהם. מתרחקות של חפצה מכל ענייני החומר. זה לא מעניין אותם עניינים חומריים. זה מעניין אותם עניינים רוחניים ותורה ומצוות. זה לא מעניין אותם כסף. כי הם צדיקים, עליונים. כסף וזהב ודברים, לא מעניין אותם. אף על פי שגורם להם בפנים ידועים להתרוממות נפשית. כי הם משוחררים מהדברים האלה. לא מתעסקים בדברים האלה. מתעסקים עם דברים רוחניים, משוחררים. יפה מאוד. מכל מקום. לעולם הוא גורם ירידה והשפלה. לעולם, לאנשים. אנשים הרגילים, הפשוטים. זה לא הולך. אנשים הפשוטים, הם לא רוצים להיות חלשים, הם לא רוצים להיות מנותקים. אז הם עוזבים את הצדיקים העליונים. אז הם מדרדרים. או שהם הולכים אחריהם וסופגים נפילות. כלומר, הצדיקים העליונים שמנותקים מן העולם החומרי, נאה להם וטוב להם, אבל לצון מרעיתם זה מפיל. ומההשפלה של העולם, חודי רוח של השפלה אחר כך גם כך, אחר כך גם אל אותם הגדולים עצמם. למה? כי הגדולים הם לא חיים על הירח. הם חיים בתוך העם. ואם העם נופל, הצדיקים נופלים. למה? הם מושפעים. למה? כי ככה הוא אדם. רבי מלכות דעות, פרק ו' הלכה א', דרכו של אדם להיות נמשך אחריה וחבריו עושה מעשיהם, שנאמר הולכת חכמים יחכם ורקסים יחור. אתה רוצה לומר שהצדיקים המופלגים הם מושפעים על ידי דלת העם? כן. אדם תמיד הוא מושפע, אין מה לעשות. אז ירמיהו הנביא אומר, מי ייתן לי מלון אורחים במדבר? כי כולם בוגדים, בוגדים, עצרת ועד וזה. מה אכפת לך? אתה לא בוגד. אבל הוא מושפע. והנביא ירמיהו, כולנו חטאנו. רש"י, גם הנביאים. הנביאים חטאו, לא חטאו חטאים כמונו, אבל הם חיים בעולם של חטא. אז זה משפיע. יש גדולי ישראל, נסעו לאמריקה. אמרו, לא, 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 לא. אני לא יכול להישאר פה. האוויר תמה. מה האוויר תמה? לוקחים את הרב ב-5 בבוקר במונית לישיבה, מחזירים אותו ב-12 בלילה. אני רואה את הבתים האלה. וזה, הוא כבר מגרדי שחקים עם כל העסקים, כל הביזנסים. זה מתמה לי את הראש. לארץ. אבל לארץ אין הרב פרנסה ופולה. לארץ! היהודים בפולניה אמרו, ורשה, אפילו האבנים בוורשה הם טמאות. בכפר הקטן, יהודי, וזה, זה. בוורשה, האבנים טמאות.
אמרו ביידיש. אז אדם, אין מה לעשות. הוא מושפע. לכן אומר הרמב״ם, מה אתה מציע הרמב״ם? אני מציע שתסתגר בבית. ואם לא נותנים לך, תסתגר בבית, תעבור למדינה אחרת. ולא עוברים למדינה אחרת, תלך למדבר. ואם אפשר לזה למדבר, ולא יכולו. שאלו את הרב שח. אז למה אנחנו לא הולכים לגור במדבר? הוא אמר, ישיבת פון יביא שזה מדבר. זאת אומרת, זה סגור, מנותקים מכל ההשפעות. זו אסטרטגיה של החרדים. להתנתק מכל העולם המושחת וזה וזה. אבל הבעיה, שיש בעיה אחרת עכשיו, זה חודר. זה חודר דרך הסמארטפון ודרך האינטרנט ודרך הכל וזה וכולו. החרדים לא יכולים לחסום את זה. בבית הכנסת של החרדים יש דפים, פרשת השבוע, של המזרוחניקים. מחביאים תחת הגמרא, מסתכלים. יום אחד ראיתי אחד, הוא נראה חרדי, הוא רואה דף כזה, תופס ככה עם המעיל, מפיל, כי זה מטמא. אז הוא לא נוגע ביד, זה במעיל, מפיל. זה בלתי אפשרי. מה, זה לא צודקים שעושים חסימות וחומות? ודאי צודקים. אבל יש גבול כמה אפשר. החרדים מדברים סלנג ישראלי. איפה שמעו את זה? שם? בישיבות? מאחרים? אז יש להם שיטה. הזמר הזה, איינשטיין. הוא יודע שקוראים לו איינשטיין. אבל כדי להפגין שהוא לא מכיר אותו, הוא אומר דבר, ויינשטיין. ויינשטיין, אחד, אצלם, איינשטיין, איינשטיין. הוא יודע מי זה אריק איינשטיין. האמת שאני לא יודע כל כך מי זה אריק איינשטיין, אבל... לא, זה... אי אפשר לחסום. איך קוראים לזה? סופר של החרדים. מוכרים כל מיני דברים חילוניים, זולים. עכשיו, הצדיקים העליונים, הם באמת מצליחים. הם לא מצויים. אולי היום לא. אולי כן. אולי יש באמת צדיקים שלא יודעים מה קורה בעולם. אבל בי שיש להם יכול... כל מיני עסקנים שמספרים להם את הכל. מספרים נכון, מספרים לא נכון, מספרים. אבל איך כתוב? לא יודע צורת מטבע. הרב ציודה זמן מה היה מנהל ישיבת מרכז הרב. צ'קים, שם בכיס. נשאר בכיס. שולח לכביסה, והיא נברסי מה זה. היה אז פיחות, כל הזמן פיחות הלירה, פיחות הלירה. אז ספר במקום 5 שקלים, 500 שקלים. 5 שקלים. הרב, זה המחיר עלה. עוד 5 שקלים. אבל זה כבר 500. הרב, זה לא מספיק. טוב, 10 שקלים. הוא לא יודע צורת מטבע. כמובן, כשבאו אל הרבנים בדיני ממונות, ודאי ידעו לדון דיני ממונות טוב מאוד. אבל נוגע לעצמם, אלא... לא עניין אותם. כל הדברים. כמו הזה סיפור שרבי, הרב ציודה סיפר על אחד, אדמור, רבי יצחק בטלן, בטלן מענייני עולם הזה. אז רבי יצחק בטלן, הוא
אחרי התפילה, למד תורה. למד, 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 הביאו לו קפה. עם סוכר. סוכר ריבוע כזה, כמו ברוסיה. שמים את הסוכר בפה, שותים. אותו יום נפל לו כפתור מהמעיל. לקח כפתור, שתה. אחרי חצי שעה אומר, משון הדיק. תמיד הדבר הזה, המוצק של יד הנוזלי, הוא נמס. היום הוא לא נמס. הוא לא ימצאו מן העולם הזה. אולי סיפרתי בספר על רבי משולם איגרא. איזה גאון בהונגריה. סידרו לו שידור, בת של עשיר, שיוכל ללמוד תורה בשקט. מושיבו אותו, סוכר, קפה, חלב. הוא לא ידע מה זה. הוא לא ראה סוכר, הוא לא ראה קפה, הוא לא ראה חלב. ממשפחה ענייה מאוד. ישבה מולה הבחורה. הוא אמר, קודם, על פי גמרא מסוימת, שותים ואחר כך אוכלים. לקח כל החלב, שתה. אחר כך יש לו סוכר וקפה, לא יודע מה זה. אבל הלילה קודם ליום, השחור קודם ללבן, אכל כל הקפה, אכל כל הסוכר. הבחורה רואה אותו, משתגעת, רצה למטבח, פורצת בבכי, אומרת לאמא שלה, מה קרה? מה הבאתם לי בן אדם שאוכל חלב לחוד, סוכר לחוד, קפה לחוד? האבא הגיע למטבח, מה קרה? מה הם הבאתם לי מה זה? אמר אבא, תראי, האדם הזה הוא ספר תורה. אמר אבא, אחרי ספר תורה, תשימו אותו בארון. אני לא מתחתנת איתו. וזו היה טעות, כמובן. הוא לא יודע מה זה סוכר, הוא לא יודע מה זה חלב, הוא לא יודע מה. הוא משפחה ענייה, הוא חי בעולמות אחרים וכו'. אז כמובן, אדם הוא משוחרר מהדברים האלה. זה מוסיף לו טהרה וקדושה וכו' וכו'. זה גורם להם בפנים ידועים התרוממות נפשית. אבל הוא לא יכול להניק את הציבור. כי הציבור כן הוא שותה קפה ודברים כאלה. ואז הציבור נעזב. נעזב בהנהגתו. אי אפשר להניג אותו. בעולמו שהוא נמצא. או שהציבור בכלל לא רוצה לשמוע להם. כי הם נראים כאלה יחנונים. אז הציבור נופל. ואחר כך הצדיקים נופלים. כי הם מושפעי סביבה. אז אם אני מושפע סביבה, אני לא אלך להיות מורה. אני אלך ישר כל החיים בישיבה. אתה לא תישאר כל החיים בישיבה, אתה צריך ללך. מה נעשה? גם ירמיהו הנביא. מי ייתן לי מלון אוכלים במדבר? אף אחד, אתה נשאר פה. מי ייתן לו מלון אוכלים במדבר? שאיפה. אבל הוא חייב. אז הוא אומר, מה אני אעשה? אני אלך להיות רם במכינה, ואחר כך אני את עצמי מכיניסט. בסדר, סתם דוגמה תיאורטית. אני אתייבש? לא, מה זה? תשמע כל יום שיעור באינטרנט, מהישיבה, ותמצא פתרונות, בסדר. אבל ודאי אדם הוא מושפע. נו, מה נעשה? אבל צריך מסירות נפש. אי אפשר להפקיר את עם ישראל. ואפילו אותו הריחוק, שהם מתרחקים מידיעת הרע הגמור והזוהמה של הטומאה. קודם אמרנו שהוא מתרחק מן העולם הגשמי. העולם הגשמי זה לא רע. עבודה, פרנסה, כלכלה, ארגון. אבל צריך להתרחק מידיעת הרע הגמור והזוהמה של הטומאה. למה הוא מתרחק? הוא לא רוצה לשמוע על זה.
לא, לא מדובר שיעשה רע גמור וזוהמה, אבל שידע, ידע מה קורה בעולם, איזה לכלוכים יש, איזה שחיתויות יש, כדי שאוכל לטפל. לא, הוא לא רוצה. לא רוצה לשמוע, לא רוצה לדעת, לא רוצה להכיר כל הבעיות האלה. גם כן הוא גורם ירידה בעולם. כי אחרי זה הוא לא מטפל בבעיות. הוא לא מתעדכן בשחיתויות. כל יום יש במדינת ישראל שחיתות חדשה. אז הוא לא מטפל. הוא לא יודע שזה קיים. הוא לא יודע למה זה קיים. הוא לא יודע מה הם טוענים. אז הוא רוצה להתחתן איש עם איש, ואישה עם אישה. מה, הוא רוצה להתחתן איש עם איש? אז הקידושים לא חלים. כמו מה שסיפרתי על הכדורגל, זוכרים? לא זוכרים. אחד שאל גאון אחד, אם מותר לשחק כדורגל בשבת. אמר, בוסי, זה הכדורגל? הוא צריך לשים את הכדור ברשת. הוא אמר שישימו ביום שישי. אמרו לא, רוצים לשים בשבת. טוב, תראה אם זה בתוך התחום, אפשר לשים בשבת. לא, אבל יש שתי יש קבוצה שלמה. גנץ, קבוצה שלמה לשים כדור אחד? כן, טוב, שישימו קבוצה שלמה. אבל יש קבוצה אחרת, שלא, שמפריע להם. למה? הם רוצים לשים את הכדור במקום שלהם. אבל שיקנו לכל קבוצה כדור. לא, רוצים דווקא אותו כדור. הוא אומר, מה זה? שייטה פטור מן המצוות. שישימו ביום שישי. הוא לא מבין, הוא לא יודע מה שקורה לבעיות העולם. אבל זה גורם ירידה לעולם. הוא לא יכול להדריך את האנשים. הוא לא יודע מה קורה אצלם. אלא שהם מצד עצמם מרוויחים. מצד עצמם נמלטים מפח היקוש של הזוהמה, כיוון שהם מעבירים ממנה את עיניהם. לא מסתכלים, לא דנים, לא מתעניינים, אז הם נקיים. אחרי זה מלכלך את הראש. אבל בגמרא לא מתעלמים. ובחומש לא מתעלמים. אז לא מדברים פה על הנביאים, לא מדברים פה על התנאים והמוראים. מדברים על הצדיקים ותורי הלב שבעולם. והמוראים והתנאים, זה דוד המלך מלכלך ידיו בדם שפיר ושיליה, כדי להתיר אישה לבעלה. כדי להתיר אישה לבעלה, ידע צריך לדעת את כל ההלכות האלה וכל הלכלוכים ולהסתכל. בחתיכות בד מלוכלכות. אתה לא יכול להתיר. וזה מלוכלך, ולשאול שאלות, ולכלוך, איך אי אפשר? בסדר, מדברים. פה לא מדובר על דוד, לא מדובר על התנאים, לא מדובר על... מדובר על הצדיקים ותורי הלב שבעולם. אבל אז הם לא עסוקים בכל השאלות האלה. ברוצחים ובגנבים ובמושחתים ובזה ובסטיות וזה. אבל סוף כל סוף אותה ירידה שההתגברות של הזוהמה גורמת לעולם על ידי מה שהיא אינה מתחלשת, על ידי אותה ידיעה שהיו תורי הנשמה יודעים אותה. אם תורי הנשמה היו יודעים מה שקורה, היו יכולים לטפל, לעזור, למעט. הם לא מתעסקים בזה. אז העולם יורד ירידה אחר ירידה. כי אם הם היו דודים, אז היו מתאמסים לשוברה או לחלוטה, אז העולם מתדרדר. היא חוזרת ופוגעת בהם. כמו שאמרנו קודם, העולם נעשה חומרי, הם נעשים חומריים. העולם נעשה טמא, הם נעשים טמאים, והם סובלים מזה מועקה כללית. אז מה אתה מציע? זה לא גבורת הקודש. זה קודש לא גיבור, הוא מפחד, הוא בורח, הוא צודק. אבל זה גורם נזקים, אבל הוא לא יכול. הוא ייפול. אמנם, עכשיו,
אנחנו באים לגבורת הקודש. כל אותו המעמד של חולשת הקודש עומד הוא רק כל זמן שלא יתעלו קדושי העולם למצב הגבורה האלוקית העליונה. ריבונו של עולם הוא גיבור, אתה גיבור, תורה ניתנה מפי הגבורה. גבורה, גיבור, זה לא רק גדול, מאמר רב קוק, הגדול והגיבור, אלא הוא לוחם, הנביא גיבור, אין נבואה שורה אלא על חכמים, גיבור, גיבור גופנית, גיבור נפשית, לא מפחד מאף אחד. שאז יירא כל זה כל זמן שלא יתעלו, כי כל זמן שלא יתעלו, אז יירא של פחדנות כמוסה בלבבה מפני הכרת החומריות. הוא מפחד באופן מודע או לא מודע, כמוס או גלוי, מהחומריות. כל זמן שלא נתעלה, כל אותו מעמד אומר כל זמן שלא יתעלו, וקל וחומר מפני קצת הרע הוא מפחד מן החומריות, וקל וחומר הוא מפחד מן הזוהמה. הוא צודק שהוא מפחד, זה באמת מפחיד. והם מוכרחים להתבודד בגין זה קדושים. הוא מתבודד בחדר, מתבודד במחשבות שלו, מתבודד בישיבה, מתנתק. אפילו אם גר עם כולם, אבל נפשית הוא מתנתק. הוא להניח את העולם אם זוהמתו להתפשט, כי הוא לא מטפל. כי אם הוא יטפל, הוא יתלכלך. כפי הטבעיות הגסה שלו. באופן טבעי, העולם. גס, גס, הוא לא מטפל בזה. אבל כאשר יבוא להם התור העליון, הגבורה האלוקית העליונה, גבורת הקודש, ועל ידי האור הגנוז שבתורה ודעת קדושים יתעלו למידת הגבורה הנדרת בקודש, אז לא יפחדו עוד. זה צדיקים יותר עליונים. הם לא מפחדים לטפל בכל העניינים, והם לוחמים נגד זה, והם מוקיעים ומודיעים, זה רע, זה מושחת, וצריך לפעול וכולו וכולו, צועקים מהבוקר עד הערב. זה לא יפה. זה לא יפה. זה יפה מאוד. אבל הרב קוק אמר להיות חמוד. ראיתם את החוברת של הרב טאו? אומץ העצמאות. זה זה. החוברת יצא, וברוח הקודש אני מלמד. זה אומץ העצמא, אומץ. למה אתה הרב ציטאו? למה אתה לא מלטף את כולם? למה אתה באוזיין? אבל איזה שחיתות יש. חול, עזוב חול, חול. וזה מלא זוהמה, מלחררת את הכל. אז צריך להכיר את הזוהמה, הוא בקיא בזוהמה. בקיא בכל הזוהמות. אנשים אומרים, הלכתי, תראה, יש בעיה כזאת, וזה נספר לרב טאו. הלכתי ברב טאו, רב טאו, ידע פי עשר בדרך. בקיא בכל הזוהמות, בקיא בכל ההלכלוכים, בקיא בכל השחיתויות, בקיא לא בקיא. אחרת יהיה אפשר להילחם. אם אתה לא מכיר את האויב, ואת הסברות שלו, ואת המחשבות שלו, ואת הכוח שלו, ואת החולשה שלו. אז זה, על ידי האור, יבוא תור העליון, על ידי האור הגנוז שבתורה ודעת קדושים. בשביל זה צריך ללמוד פנימיות התורה. בשביל זה צריך ללמוד אמונה. בשביל זה לא מספיק ללמוד הלכה. הלכה זה מותר, זה התור. טוב, גמרנו, נגמר הנושא. אבל צריך ללמוד את הפנימיות. מתוך כך הוא לא מפחד, הוא גיבור, הוא צובר עוז, וכולו. שבתורה ודת קדושים, דת עליונה, קדושה, גנזי קדושה, מסילת ישרים פרק על הקדושה, איך אדם מגיע לקדושה
על ידי שהוא יודע, לא זוכר את הביטוי, סתרי ההוויה. אור הגנוז, התעלו מידת הגבורה הנהדרת בקודש. יש גם הגבורה של חול. פה מדובר על הגבורה הנהדרת בקודש. גבורת הקודש. ואז לא יפחדו עוד. לא מהכרת החומריות וכל תפקידיה, ולא מפגישתה של הטומאה עם כל זו המתה. באמת, למה לא מפחדים? כי זה תלוי במבט. כשהייתי בשיעור א', ישבתי בית המדרש, למדתי, שמעתי שני תלמידים שעלו מאמריקה, לומדים. היו כאלה סוגיות מלוכלכות. אחד אמר לשני, למה הגמרא מדברת על דברים כאלה מלוכלכים? הוא ענה לו, בזה היא מנקה אותם. הגמרא זה נקי. התורה זה נקי. הגנב הוא מלוכלך. אבל אומר השח, כמה יש מיגו של גנבים? 180, אני כבר לא זוכר. זה נקי. ללמוד מיגו של גנבים. זה בעולם הצילות, זה בעולם העליון. אסור לרצוח, אבל ללמוד על קין זה תורה. אסור לאנוס, אבל ללמוד על שכם זה תורה. אסור לומר מי השם אשר ישמע בקולו. אבל אם חסר הפסוק הזה, ספר תורה הוא פסול. במילים אחרות. אנחנו לומדים על הרע, ועל הזוהמה ועל הטומאה. אבל יש שני תנאים. תנאי ראשון, אנחנו עומדים במקום האור ולא במקום החושך. ברור לנו איפה אנחנו עומדים. אנחנו קוראים לרע רע ולטוב טוב. מה שאין כן, שיבוש השפה, יודעים. בונים כל הזמן שפה. ג'ורג' אורוול כתב ספר 1894, משהו כזה. 1984. Newspeak. Newspeak. לא אומרים רע. פחות טוב. אני פחות טוב. רב אחד באנגליה, לפני שבועיים, תפסו אותו מנהל רומן עם אישה בקהילה. תפסו אותו, הוא לא יכול לחמוק. הוא הודה. אני מודה שהתנהגתי לא על פי הנהלים המקובלים. הבנתם? לא קוראים לזה לא תנף. לא תחרוג. מנועלים מקובלים. מה זה חרם וחרם כבר הזה? זה לא תינף. לא, הוא חרג. הוא מודה שהוא חרג מנועלים מקובלים. מבינים מה זה השפה? אז צריך לומר, א', אני צריך לדעת איפה אני עומד, ב', אני צריך לדבר על החושך במילים של אור. איך אני מדבר על החושך במילים של אור? לא תנף, מילים של אור, לא תנף. ולא חורג מנועלים מקובלים. פעם הייתי ברדיו עם עוד רב, איזה אחד מהמאזינים, לא יודע, דיבר אליי, איזה יליב. הרב השני אמר, הצורה שאתה מדבר אליו, זה לא מקובל. מה זה לא מקובל? אם זה היה מקובל, אז כן? זה אסור, אסור להעליב בן אדם. נו, מה? זה לא מקובל. הוא לא מדבר במילים של אור. הוא מדבר במילים של חושך. אז קודם כל צריך לעמוד במקום האור ולא במקום החושך. אנחנו פה, הם שם. אנחנו במלכות האור, מלכות החושך, מסתכלים, משקפת, רואים. ב', אנחנו מתארים שם במילים שלנו. איך קוראים לזה? המדיום
זה המסר. לשון יחיד מדיום, לשון רבים, לשון יחיד מדיום, לשון רבים מדיה. המדיה הם המסר. איך אתה מבטא את זה, זה כבר קובע את היחס. אז הוא לא מפחד. לא מהכרת החומריות וכל תפקידיה, כי ברור שצריך חומריות. אם אין קמח, אין תורה. אז ראיתי השבת, רב חרדי, לא, זה רק תוירה, תוירה, והקמח יסתדר, אבל כתוב אם אין קמח, אין תורה. אם אין לך קמח, זה סימן שאין לך תורה. כן, הוא רק שכח שכתוב גם, אם אין תורה, אין קמח. אם אתה לא מצליח ללמוד, כנראה בגלל שאתה... זה דבר איזה, מה זה אין קמח, אין תורה, איזה... ודאי שצריך קמח, צריך לעבוד, צריך להילחם, צריך לצבא. ולא, וגם לא מפגישתה של התאומה עם כל זו המתה. זה לא מלכלך אותו. למה? כי הוא חי בעולם טהור. כי בטוחים. כשהייתי קטן קראתי ספר מיכאיל סטרוגוף. מכירים? מישל סטרוגוף ומיכאיל סטרוגוף. ז'ול ורן, קוזאק. אז הוא, תפסו אותו האויבים, הטטרים, וסנברו אותו. לקחו חרב, אדומה, באש, שמו לו מול העיניים, נשרף, ואז הוא עיוור, הוא מוביל עם אותו. אבל בסוף, כשהוא נפגש בבוגד הראשי, פתאום הוא רואה ולוחם. זה לא עיוור אותו. למה זה לא עיוור אותו? כי לפני כן היה משהו מרגש, הוא בכה. והדמעות ניתנו את זה. אז כיוון שהוא בכה ברגש טהור, אז זה לא פגע. אז הצדיק הזה, הוא בעל רגש טהור, עליון וזה, אז זה לא פוגע. הוא שומע על הזוהמה, הוא בוכה, הוא בוכה, הוא מלא צער, אז זה לא פוגע בו. כי בטוחים שבכל מקום שיסתכלו שם, בעיני קדושת גבורתם, החומר יתעלה. חומר אפשר לעלות, להשתמש לטובה, ויתעדן בעדן קודש, והזוהמה של הכתומה תכלה. זה כבר עוד יותר, לא שהזוהמה תתעלה. זוהמה זה תמיד זוהמה. זוהמה צריך לזרוק לפח. אבל היא תכלה. הוא יחסל את הזוהמה. תזרוק לפח. ותיקנה כולה הזוהמה לפני אור הקודש. ואז יתגדל ויתקדם. שם השם אל אמת. ומאופן ומחשך הנה עברים תראנה. וישן מלך לכל הארץ, והילידים, כליל יחלוף. הוא לא מפחד. יהושע בן נון התחתן עם רחב הזונה, ולא פחד. היא עשתה תשובה. אז הוא לא פחד, התחתן איתה. ואיך היו מבזים אותו? ואיך היו מבזים אותה? ואיך היו מבזים את הילדים שלהם, וצאצאים שלהם, אבל יצאו מהם, לא זוכר כבר, שלושה נביאים וארבע מלאכים, או שמונה נביאים, אבל לא זוכר, הרבה. הוא לא פחד. יהושע בן נון. הוא היה צדיק, גיבור, אז מה? היא עשתה תשובה. וידעת היום בשבע אותה לבחר כי השם אלוהים מה אני רוצה, לא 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 זה וכן הלאה עליו העבר הנורא הוא לא פחד
זה שידוך, זה ייחס, זה... לא נבוא לחתונה שלך. אל תבוא לחתונה שלך. העיקר אני אבוא לחתונה של עצמי. זה בשביל גיבורים, זה לא בשביל כיתה א', ודאי, כיתה א', ב', ג', ד', ה', ו', זה, ו', זה, י', ב', וזה, צריך לשמור בצמר גפן, צריך לאט לאט לפתוח, לאט. יש גם הבדל בין לפתוח אל החומר ולפתוח אל הרוחניות, פה מדבר על, על, לא רק על הצדיקים הרגילים, צדיקים מופלאים, איך הם נעשים מופלאים? על ידי ה... האור הגנוז שבתורה ודת קדושים, זה לא כל אחד. רוב הצדיקים הם לא כאלה. כן. זה המאמר של ה... בספר הסנגוריה במשנתו של הרב קוק, של הרב אפרתי. הרב אפרתי רב חרדי, אבל הלך לשיעורים של הרב צודה והקשיב היטב וכתב בספר אמיתי. הוא עושה סדר. הוא אומר, יש יחס אל המקולקלים לחלק, שתי חלוקות. צדיקים, אנשים פשוטים, היחס. יחס נפשי, יחס מעשי. יחס נפשי, אהבת ישראל, זה כולם. גם הצדיקים, גם יהודים פשוטים. גם אני יהודי פשוט, אוהב אותם. יחס מעשי, קשר, ממש, זה רק הצדיקים. לא אנשים הפשוטים. אנשים פשוטים, אנחנו נתקלקל. הוא יכול גם יחס מעשי. לדבר, לטייל, להיות, זה. הוא לא התקלקל. אני כן. אז מה אני עושה בצבא? מה... צבא זה מצווה. מצווה מגנה. מצווה מצילה. שומר מצווה לא ידע דבר. אז הוא מחלק בין הצדיקים ובין האנשים הפשוטים. ובין יחס נפשי. אהבה, הערכה, קשר פנימי, ובין יחס מעשי, מדבר איתו, מבלה איתו, נמצא איתו, משתפשף איתו. החלוקה שם, בספר, באחד מהפרקים האחרונים. זה גם משפיע. זה ברור שבארץ ישראל, צריך יותר קשר אל, אל החומריות. כי בארץ ישראל אתה חייב חומריות. אתה לא יכול בגלות, זה חפץ חיים, יש לו חנות, ירוויח מספיק כסף, סוגר בעשר. אתה לא יכול לומר, הנה בדקנו מדינת ישראל, 9:30, הרווחנו מספיק היום, לסגור כל המפעלים. ככה אפשר לניגום. אז זה ברור שבארץ ישראל יותר, אף על פי שפה הוא לא מביא את זה. אני מביא את זה במקומות אחרים. ובספר אורות. רבי שמעון בר יוחאי, מה עוסקים בחיי שעה, חיי עולם וזה, הבכיר. זה בגלל שזה היה חורבן או קרוב לחורבן. אבל עכשיו שבונים את הארץ, הדברים האלה הם גופי תורה. אתה לא יכול להפקיר את העניינים החומריים. זוהמה זה נושא הרבה יותר מסובך. אבל עניינים חומריים אי אפשר להפקיר. אז כמובן, לא לשקוע, אי אפשר לעסוק בחומריות מהבוקר עד הערב ולהפקיר את הרוחניות. כן. לא יודע. לא נדבר פה. התור העליון זה... ההתרוממות של הצדיקים העליונים האלה. הוא לא מדבר פה על הגאולה. הוא מדבר בפסקאות אחרות. לא,
אין צורך ל... הוא מדבר על זה, לא זוכר איפה. גם בפסקאות שיש פה. טוב. שיניות חט. שיניות... מעניין הספר הזה.